הכוס המברכת, רבותיי, כוס שמברכת. תראה לנו איך הכוס מברכת. אנו אוחזים את הכוס, מלמטה כן, יש כן. סימן של כפתור, לוחצים בכפתור למטה. איזה יופי! מה היא מברכת? שהכל נהיה בדברו. כן, אפשר ללמד את הילד בשיטה הכי יפה והכי קצרה. איזה יופי, וככה הילד יכול לדעת איך מברכים על המים. תודה רבה, תודה רבה.